במצב הזה חייבים, אסור לחלום, אסור לשתוק. כמו שבמלחמה אצל הלוחמים, אם אחד אישה נגיד, אני צריך, רופא אמר לי, אתה צריך לישון 8 שעות ביממה, מה אומרים לו? זה נכון, אבל עכשיו זה מלחמה, אין זמן, אין זמן. אנחנו צריכים לזעוק להשם בכל ליבנו, ולחזור בתשובה בכל ליבנו, כמו שאמר חזקיהו המלך. ואז אצל חזקיהו המלך, מה היה המשך? בא סנחריב המלך, צבא אדיר ועצום, בוש את ירושלים, לקחת אותם בשבי, את כולם. מה עשו? מה עשה השם יתברך? בא מלאך והשמיד את כל הצבא ברגע אחד. אומר כתוב על זה בפסוק, וחובל עול מפני שמן. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין פרק אחרון, חובל עולו של סנחריב מפני שמנו של בית של חזקיהו המלך. מה הוא עשה? היה מתקצב את הישיבות בחינם מטעם המלכות, מחלק שמן לכולם שילמד כל הלילה, וחייב את כולם לבוא ללמוד. אומרת הגמרא, לא היה אפילו ילד קטן וילדה קטנה שלא הבקים בהלכות הכי חמורות שבתורה. ואז הניצחון ברגע אחד, כוח התורה מעל הכל. אבל אנחנו צריכים, כיוון שלצערנו המצב הוא שהרוב בעם ישראל לא מספיק מחוברים לתורה, כל אחד חייב כמה שיותר להרבות תורה וקדושה. כל אחד מה שיכול פה בישיבה, כל מקומות לפתוח שיעורים, לשכנע אנשים, לשמור שבת, טהרת המשפחה מעל הכל, כשרות, תפילין, שמעזור שנזכה כולנו לבניין תם שם רבנו אמן, ביד משיח צדקיהו בא בימינו אמן.